היי חברים, כאן יוגב מרקנטי בסטודיו וואספור פיטנס סטודיו, והיום אני רוצה לדבר איתכם על תוכנית אימונים חדשה שצועדת חזק ביוטיוב, מדברים עליה הרבה ברשת, שנקראת FBW, אבל את זה אתם מכירים, אבל הספליט הוא 5 אימונים בשבוע, אוקיי? זה נקרא High Frequency Training. אימון בתדירות מאוד מאוד גבוהה, מה אנחנו מתכננים לעשות בדבר הזה, והיה ואנחנו עושים בין 20-10 סטים לכל קבוצת שרירים בשבוע, אנחנו מחלקים את זה על פי הימים שלנו, אוקיי? בצורה שווה, וככה אנחנו מגיעים לאותו ווליום שהיינו עושים על פי תוכניות של A-B או Push Pull Legs או עליון תחתון, כל אחד והחלוקה שלו. אנחנו מחלקים את זה בצורה שווה, והיה ולניח אנחנו עושים בין 10-20 סטים בשבוע, זה 5 פה, 5 כאן, 5, 5, 5, נניח לזה, לך לזה. אני אשתף אתכם גם מבחינה מחקרית מה אומרים על הדבר הזה, אני אשתף אתכם מה קורה עם התוצאות שזה עשה עליי לגוף, ואנחנו בסוף נגיע למסקנה אם זה באמת פרקטי או לא פרקטי, ולמי זה מתאים. יאללה, תישארו איתי. אוקיי חברים, אז בואו נדבר תכלס על מה אני רוצה לדבר איתכם. אז ככה, כמו שאתם יודעים, התוכניות הקלאסיות, וזה גם מה שאני עשיתי עד היום, זה תוכניות של A-B או Push Pull Legs, או תוכניות של A-B עליון תחתון, ואת זה אפשר אפילו לעשות 6 אימונים בשבוע, זה תלוי ברמה שלנו. ואחרי תקופה מאוד מאוד ארוכה שאני עושה את התוכניות האלה וככה רציתי לגוון, אז החלטתי לחפש ככה גם ביוטיוב וגם בעולם המחקר איזה תוכניות אפשר לעשות היום, וככה ראיתי כמה מחקרים וגם ראיתי כמה סרטונים של כמה חבר'ה שאני ממש עוקב אחריהם והם מאוד רציניים מבחינתי, של full body workout, 5 אימונים בשבוע. ככה הייתי קצת סקפטי לגבי זה, וידוע לי שצריך לנוח, נכון? כמו שכולנו יודעים ששרירים צריכים לנוח, יש שרירים גדולים שצריכים לנוח 72 שעות, יש כאלה 48 שעות, יש 24 שעות, שרירים קטנים שאפשר לעשות כל יום, אבל ברמה עקרונית אנחנו כן צריכים לנוח. ויצאו כמה מחקרים שאומרים שישנו איזשהו שיפור בנושא הזה, לגבי אימון כל יום. אני ככה אשתף אתכם קודם כל עם התוכנית אימון הקודמת שעשיתי. התוכנית הקודמת שעשיתי זה A-B של 4 אימונים בשבוע. החלוקה זה פוש-פול. זאת אומרת, אנחנו עושים חזה כתפיים ויד אחורית באימון הראשון, ובאימון השני עושים גב, רגליים ויד קדמית עם אמות. זה אימון קלאסי, זה כמעט כולם, כל מי שמתאמן בחדר כושר או מנסה לפתח את הגוף, עושה את התוכניות אימון האלה. מבחינת הווליום של התוכנית אימון, חזה האלה 24 סטים, גב 24, כתפיים 16, ידיים 16, עמוד 8 ורגליים 24. בחזה גב ורגליים האלה ויחסית ווליום גבוה. וככה זה פחות או יותר התוצאה שהגעתי בשיא החיתוב שלי. אוקיי? ב-25 לעשירי. הייתי 67 קילו, זה המשקל הכי נמוך שירדתי בתקופה האחרונה, עם 9% שומן. הרגשתי ממש טוב, הרגשתי ממש חטוב, ממש ראיתי ורידים, הייתי ממש טוב עם זה, הייתי מרוצה. אבל יחד עם זאת, ככה רציתי לשנות וככה להכניס עניין, ואמרתי, גם מבחינת העבודה, הרגשתי דוחק באימונים עם נפחים גדולים פר אימון, אז אמרתי, אני אחלק את זה ל5 אימונים בשבוע, נכניס קצת עניין, וננסה את זה. ואני אציג בפניכם קודם כל את המחקרים. אז המחקר אומר דבר כזה, מתאמנים גברים בינוניים, משיגים התפתחות כוח זהה, או צמיחת שרירים מעט טובה יותר, באימונים של 6 אימונים בשבוע, בהשוואה ל3 אימונים בשבוע, במידה והם לא מעלים את העצימות של האימון, ואת התדירות ואת הנפח בעיקרון. זה פחות או יותר מה שהמחקר הזה דיבר. אז פחות או יותר ככה זה שכנע אותי. במהלך אחרי 15 שבועות של האימונים האלה, של 6 אימונים בשבוע, ראו שיפור משמעותי בתרגיל הסקווט ולחיצת החזה,
להבדיל משלושה אימונים בשבוע, ובדדליפט לא ראו שיפור משמעותי. אז מפה ככה יצאתי ככה ואמרתי אני אנסה את התוכנית הזאת, ובניתי לי תוכנית ככה שנראית לי מבחינתי שתתאים לי. ומה שעשיתי זה דבר כזה, ובניתי תוכנית אימון שפחות או יותר בממוצע 15 סטים בשבוע לכל קבוצות השרירים. החלטתי לחלק את זה לתרגילים מורכבים באימון הראשון, ובתרגיל השני פחות או יותר תרגילים פשוטים, וככה שוב מורכב פשוט מורכב פשוט. זה היה 5 אימונים בשבוע, 3 מורכבים ו2 פשוטים. התוכנית הזאת שברה אותי, אוקיי, יחסית שהווליום שלי נמוך פה בכל התרגילים, אוקיי, נמוך, להבדיל מהתוכנית הקודמת שעשיתי, שהגעתי כמו שראיתם פה ל-24 סטים, כמעט כל הקבוצות שרירים עשיתי ווליום יותר גבוה מהתוכנית הזאת, ופשוט התוכנית הזאת עשתה אותי מאוד עייף, וגרמה לי חוסר חשק לרצות לבוא להתאמן כשנכנסתי לאמון, אפילו הרגשתי ככה ירידה גם באיכות של השינה שלי, הרגשתי צורך להכניס יותר קלוריות, ולמרות שלא עליתי במשקל עם זה שהוספתי קצת קלוריות, ואמרתי אוקיי אני אבדוק שוב ברשת מול האנשים האלה שאני עוקב אחריהם שהם מבחינתי אוטוריטות מקצועיות, ונראה מה הם אומרים. ובניתי ככה תוכנית אימון נוספת אחרי החודש הזה, אחרי 4 שבועות האלה, את התוכנית אימון של ג'ף ניפר, בחור יחסית מאוד רציני בתחום הזה שלנו, של הספורט, והוא הציג את התוכנית הזאת שמדברת על ווליום של אימונים של 24 סטים לרגליים של זה קדימה ואחורה, שזה יחסית בסדר, חזה 12 זה נמוך יחסית, גב 18 זה בינוני, כתפיים 21 זה גם זה קצת גבוה, דגש לו כנראה כתפיים ורגליים, וידיים 9-9. מהסיבה שידיים עובדות במהלך כל האימונים, במהלך כל העבודה של קבוצות שרירים הגדולות. וככה עשיתי את זה בדיוק עד התשיעי לחודש, ביצעתי את התוכנית האימון הזאת ועליתי על המשקל, ופשוט התבאסתי משמעותית לראות שהשינוי שלי הוא לרעה, והסקתי מסקנה שכנראה שזה לא מספיק מתאים לי, וככה המשכתי לחפש ומצאתי ככה מחקר שאומר שנראה כי אימוני התנגדות בתדירות גבוהה של 6 פעמים בשבוע הנה מציעים יתרונות חוזק והיפרטרופיה נוספים על פני תדירות של 3 אימונים בשבוע כאשר הנפח והעוצמה היא שווה. אז מן הסתם המסקנה שלי הייתה שכנראה שאין יותר מדי הבדל, וכנראה שהתוכנית אימון של הקודמת שעשיתי של 4 אימונים בשבוע היא, או אפילו אפשר לעשות 5 אימונים בשבוע, אבל החלוקות הן שונות, וכן יש מנוחות בין החזה לגב, ימים מנוחה מלאים של 48 שעות או 72 שעות בין כל פעם שאנחנו תוקפים את הגב, את החזה ואת הרגליים, אז הגוף מגיב כנראה יותר טוב מבחינתי, אני לא אומר שזה יעבוד אצל כולם אותו דבר, אבל לא סתם התוכניות האלה הן מחזיקות שנים בתחום, וכמעט כל המתאמנים המקצועיים, וממש כמעט כל מי שמתאמן מכיר את התוכניות האלה ועושה אותן, וכן רואים שיפור משמעותי גם אצל החבר'ה הטבעיים, אני לא יודע איך זה החבר'ה הלא טבעיים, אולי התוכנית אימון הזאת תתאים להם, כל יום קבוצת שרירים, כל יום לחזור על אותו אימון, על אותו קבוצת שרירים, לי ראיתי שזה פשוט עושה לי את הפעולה הפוכה, הרגשתי שפתאום אפילו החולצות נהיו גדולות עליי, כאילו כל הפאמפ, כל התחושה הזאת שאנחנו מרגישים באימון כוח פשוט נעלמה לי, ולצערי זה לא עובד עליי, וזה ככה מה שאני משתף אתכם עם התוכנית אימון הזאת של FBW 5 אימונים בשבוע, למרות שיש מחקרים שמראים שהיא יכולה לתרום, אבל מצד שני גם יש מחקרים שמראים שלא. אז אם אתם רוצים עדיין לנסות את התוכנית אימון, אתם מוזמנים. אני אשמח אם תשתפו בתגובות שניסיתם, וזה באמת עבד לכם, ואיזה תוכנית אימון עשיתם. ככה זה מסקרן אותי לדעת אם יש אנשים שעושים את זה. ואם לא, גם אם יש לכם שאלה בנושא, אני אשמח לענות. וזה לגבי הסרטון הזה של 5 אימונים בשבוע, full body workout. ההמלצה שלי שכן תנסו את הדברים ותבדקו על הגוף שלכם, מה עובד עליכם יותר,
אני הבנתי שזה לא עובד עליי, אני אחזור לתוכניות הקלאסיות, היותר שמרניות, שמה שאנחנו מכירים שיש עלי מחקרים, אין ספור מחקרים שככה צריך להתאמן. וזהו חברים, תודה רבה שצפיתם, וניפגש בסרטון הבא, ביי!